כמה חבל שבתקופת הקורונה לא מתאפשר לנו לטייל ברחבי העולם. אבל מה לעשות? צריך לשמור על הבריאות שלנו בכל מקרה. אם אנחנו לא יכולים לטוס באופן פיזי למדינות אחרות, אנחנו יכולים לקרוא ספר טוב ולטוס בעזרת דמיוננו לאותן ארצות רחוקות. נכון, רעיון מעולה? תודה, זה אני המצאתי. בכל מקרה, רגע, מה? מה אתם אומרים? אתם אומרים שאתם לא מכירים ספרים מעניינים שעוד לא קראתם המתרחשים ברחבי העולם? זה רע, רע מאוד, אבל אל תדאגו, עוד מעט נתקן את זה, כי בסרטון הזה אתם תכירו ספר, לא, סדרה, שלמה ומדהימה, הנקראת 39 רמזים. טם טם טם! אני לא מכירה עוד. היי אנשים, וכאן איתכם שוב רוני, תולעת ספרים. כפי שאמרתי כבר הפעם, אני לא אמליץ על ספר מסוים, אלא על סדרה שלמה. למה? כי העלילה של הספר הראשון בסדרה מתמשכת ונמשכת על פני כל הסדרה. המטרה של הדמויות לא משתנה הרבה ונשארת די אותו הדבר. לכן, החלטתי להמליץ לכם היום על 11 ספרים מדהימים בסדרה מדהימה. אז בואו נתחיל בסקירה. קודם כל, עליי לומר שבסדרה 39 רמזים יש 11 ספרים. אבל אל דאגה, זה עוד לא הכל. בסדרה 39 רמזים יש עוד 3 סדרות המשך? כן, שמעתם נכון. לא 1, לא 2, 3. בסדרה 39 רמזים יש 3 סדרות המשך. כלים נגד וספרים, הכוללת 6 ספרים, בלי מעצורים, הכוללת 4 ספרים, ובגידה, הכוללת גם 4 ספרים. ואם לעשות חשבון פשוט, זה יוצא שיש 25 ספרים בכל הסדרות יחד. וואו, זה הרבה. אבל בואו לא נתעכב על זה. שנמשיך הלאה? לכל ספר יש סופר. או שניים. ולעיתים נדירות? אפילו 3. אבל לא לסדרה הזאת. את הסדרה הזאת כתבו 7 סופרים. 7! גורדון קורמן, ג'וד וואטסון, פיטר לרנג'יס, ריק ריידן, לינדה פסו פארק, מרגרט פיטרסון הדיקס ופטרי קרמן. וואו, כמה שמות. מספיק קשה לעבוד בזוג בכיתה על עבודת מתמטיקה שבסוף אף אחד לא יבדוק. אבל 7 סופרים על סדרה אחת שתורגמה ל-24 שפות, איך זה עבד? כנראה שואלים אתם אותי. אז אני אענה. הסופרים האלה חילקו ביניהם את הספרים. כל סופר כתב לפחות ספר אחד. ואת הספר ה-11 האחרון כתבו ביחד ריק ריידן, פיטר לרנג'יס, ג'וד וואטסון וגורדון קורמן. בשביל שתבינו איך הספרים האלה בנויים, אני אספר לכם מעט על הספר הראשון בסדרה, מבוך העצמות, שכתב ריק ריידן בכבודו ובעצמו, אשר כתב גם את הספר מגנס צ'ייס, שעליו כבר עשיתי סקירה. קישו בתיבת המידע למעלה. לספר הראשון בסדרה, וכך גם לשאר הסדרה, יש כרכה רכה עם סימניות, והוא נכתב בגוף שלישי. הספר הראשון עולה 64 ש"ח, יש לו 217 עמודים, והסדרה כולה תורגמה על ידי רוני בק. לא, זאת לא אני. רוני אחרת. הספר הראשון יצא לאור באנגלית בשנת 2008, ותורגם לעברית ב-2010 על ידי הוצאת סלנטר, ספרים לאור. תודו, גם אתם לא חשדתם בקיום הוצאת הספרים הזו עד עכשיו. ועכשיו, בואו נעבור לעלילה. תארו לעצמכם שם אחד אתם מגלים שהמשפחה שלכם היא אחת המשפחות החשובות ביותר בהיסטוריה. תארו לעצמכם שם אחד אומרים לכם שמקור העוצמה של המשפחה מוחבא ברחבי העולם, ועל מנת לגלות אותו, עליכם למצוא את 39 רמזים. וכעת, תארו שמעניקים לכם את זכות הבחירה, לקבל מיליון דולר או לקבל את הרמז הראשון ולהתחיל במסע החיפושים. זה מה שדן בן ה-11 ואימי בת ה-14 לא תיארו לעצמם קורה. אבל בכל זאת, זה קרה. מה אני אגיד? החיים מלאים בהפתעות, במיוחד של דמויות ספרותיות. דן ואימי נוסעים להלווייתה של סבתא מאהובה, ומופתעים לגלות שהם אכן שייכים למשפחה כזו. כמה מפתיע. משפחת קייל, שבניה ובנותיה היו אנשים חשובים שעיצבו את התרבות האנושית במשך דורות. וכשניצבת בפני דן ואימי הבחירה, הם מחליטים לוותר על מיליון הדולר לכל אחד, תמורת רמז אחד. יחיד. כן, הגיוני לגמרי. כל יום הסבתא המתה שלכם משאירה לכם 2 מיליון דולר בצבא, אז בואו פשוט נוותר עליהם. עד מהרה הם נשבים למרוץ מסוכן ואכזרי מול בני משפחתם, שעשו הכל כדי לנצח. אפילו את הדברים הקיצוניים ביותר. כאילו, הכי קיצוניים. הם נוסעים ברחבי העולם ועוברים הרפתקאות מסמרות שיער במסע מפרך.
אבל בשביל מה? שואלים אתם אותי. אז אני אענה. כדי למצוא את 39 הרמזים. הידעתם? בשנת 2008 קיבל סטיבן ספילברג את האישור להפיק סדרת סרטים על פי סדרת הספרים. הסרט הראשון היה אמור לראות אור בשנת 2016. אולם, נכון ל-2019, ההפקה טרם החלה. אבל בגלל שכעת אנחנו כבר לקראת סוף 2020, אפשר לקוות לטוב. להגיד לכם את האמת המלאה, הסדרה הזו מצאה חן בעיניי, מאוד. כל פעם שהיה סביב בעלילה, התרגשתי יחד עם הדמויות. בכיתי איתן והתאהבתי איתן בדמויות אחרות. לגדול לכם סוד, לפעמים אפילו הרגשתי כאילו הדמויות הן אני. טוב, אולי הגזמתי קצת, אבל לא בהרבה. בקיצור, ממש התחברתי לסדרה הזו. בנוסף, אני אמרתי את זה ואני אגיד את זה שוב. כל ספר סופר אחרי כתב. ומה שמעניין בסדרה הזו זה שהעלילה ממשיכה, אך סגנון הכתיבה משתנה כל הזמן. לסיכום, אהבתי לסדרה זו אינה ניתנת לוויכוח. היום דיברנו על יותר ספרים מהרגיל, 11 במקום 1. מרשים, נכון? וכל זה באותו הזמן שאני סוגרת ספר אחד. אז כל הכבוד לי, תודה, תודה. בכל מקרה, הסרטון עוד מעט נגמר, ולא יצא לנו לדבר כלל. לכן, כתבו בבקשה בתגובות איזו סדרה ספרים אתם אוהבים. ולמה? מצפה בקוצר רוח לתגובות מכם. עכשיו, שתפו סרטון זה עם חבריכם, תנו לייק, תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. שיהיה לכם יום שמשי ונהדר. ביי!